מהי תרבות בעיניך? מה זה תרבות? זה תמונה של מטאור אודור עם שור, איזשהו קרב שברים כזה, בהשראת הטיול בספרד שבדיוק חזרתי ממנו. אנחנו נמצאים עכשיו בבית של טל סלוצקר שגר ברעננה. אנחנו נמצאים בסלון של המשפחה שלה, שבעצם נהפכה למין גלריה ענקית של כל הציורים הענקיים והיפים שלו. התמונה הזאת. זה המלך מידיאס שביקש מגע של זהב, ובעצם כאן הוא הבין את הטעות שהוא עשה, וזה הבריחה של של מידיאס מהזהב שהוא עצמו יצר בתוך איזה עולם כחול. שאתה אוהב את זה. נולדתי עם זה, זאת אומרת, אי אפשר להגיד שהבנתי בשלב מסוים. אני, מהרגע שנולדתי, אני הבנתי שאני צייר. הלידה מחדש של הפיגורטיב מתוך האבסטרקט. עד עכשיו בעצם האבסטרקט הוא נחשב מודרני, למרות שהוא כבר מזמן לא מודרני. האבסטרקט קיים בעצם כבר 100 שנה. אני צילמתי את עצמי בשביל התמונה הזאת. שמתי ממש מצלמה ועשיתי מין פוזות כדי לחפש את את הדמות הזאת. כמו שאני שמעתי על הסיפור של נרקיס, זה שהוא אהב את עצמו נורא, ושהוא היה בטוח שהוא הכי יפה בעולם, אז למה אין לו פרצוף? קטע שהצופה הכי מסקרן אותו, אני בעצם בכוונה התחילה מסתיר אותו. היה אומן יווני בשם דיידלוס שנענש בגלל שחטא ושלחו אותו יחד עם בנו איקרוס למבוך, והוא עם הבן שלו הוא בנה לשניהם זוג כנפיים, והם טסו מהמבוך, יצאו ממנו, והוא הזהיר את הבן שלו לא להגיע קרוב מדי לשמש, אבל הבן כל כך התלהב שעלה יותר ויותר גבוה, עד שכשהוא הגיע לשמש, השמש המיסה לו את הכנפיים. ואיך עלה לך הרעיון של המיתולוגיה היוונית? אנחנו ביום יום מלבישים מסכות. אני מוריד את המסכות האלה ומראה איך שאנחנו באמת, ואנחנו סאטירים. החיבור הזה בין האבסטרקט לפיגורטיב, אני גיליתי בתמונה הזאת של הסוס, שבעצם יצא לגמרי במקרה, כשאני חיפשתי את התנועה הזאת של המסה השחורה של הסוס לתוך החלל הלבן הזה, ויצא שהם פשוט התחברו. אפשר לראות פשוט את החיבור בין הרקע אל הסוס. הזאת זה פורטרט עצמי עם מוזה ברקע, אפשר לראות פה מוזה כזאת, דמות רוחנית שמופיעה מאחוריי, עומדת מאחורי כל היצירות שלי. תרבות ובכלל, שבת 5:15 בערב בערוץ הישראלי.